העובדה שמכבי פתח תקווה שותפה למשחק מן הסוג הזה מתקבלת בטבעיות. באשר לעירוני אשדוד, זו כבר הפתעה, אבל בוודאי לא קוריוז. מכבי פתח תקווה, שכבר הייתה בלאומית, משחקת עם שני שחקנים שהם היו כוכבים בליגה הלאומית, בני טבק ואייל בגלייפטר. נאור גלילי מעירוני אשדוד עם הקבוצה שלו בהחלט מצדיקים את המקום שלהם בטבלה, לפחות לפי מה שאנחנו יודעים עד היום. דבר אחד בטוח, והוא מבחינה לאומית כאן שווה, וזה משטח הדשא שכאן, והייתי מציע למנהל האצטדיון בסנסירו במילאנו לבוא, אולי יוכל לקבל כאן כמה עצות. זהו פלב עכשיו, נבלם לקרן. כדור קרן מצד שמאל לעירוני אשדוד. עיני ולב עם כדור הקרן מסובב לתוך הרחבה, אבל הכדור הזה נעדף. עדיין ההתקפה של עירוני אשדוד. ולב. ועכשיו זהו טלקר. מעביר את הכדור לבני דמתי, יכול לבעוט דמתי. הנה הוא מנסה וכדור מפנים! מכבי פתח תקווה 0. איזו פתיחה של המשחק, כאשר בני דמתי בעט חזק והכדור הזה עושה דרכו אל תוך הרשת בין הרגליים של פביאן. 1-0 לעירוני. האפשרות לכדרר בלי שהכדור יברח לך מן הרגל, כמו במגרשים אחרים שאנחנו מכירים, מאפשרת לכדורגלן כמו בני דמתי להגיע למצב של בעיטה נקייה, וזו בעצם הכניע את פביאן, שגם היה מופתע מעוצמת הבעיטה. אבי פרץ לרן בן שמעון. אבי פרץ מול סוויסה. עדיין פרץ מוליך יפה, מנסה, גבוה. נאור גלילי, לא ראינו ממנו שום דבר עד עכשיו, אולי עכשיו. מול מחלוף, לדמתי, ולב פותח, עדיין דמתי, מן העמדה הזו הוא כבש, הוא מנסה פעם נוספת, זה היה קרוב. בני דמתי. אביטל, לפרץ. פרץ חופשי עכשיו, ניזהר חופשי. שולח את הכדור פנימה לבני טבק מול חיון, יציאה מצוינת של שוער עירוני. טלקר מקבל את הכדור, איזה יופי של מסירה, נאור גלילי ממתין במרכז, הנה הכדור עולה, יציאה טובה של פביאן. תקרא את המהלך, נאור! איזה טעות של נאור. זהו, שרון צופין. ניזהר עכשיו חומק מחיים כהן, בני טבק ממתין במרכז, הנה הכדור עולה, טבק חופשי! טבק בועט וזה בפנים! 1-1! דקה 42, מכבי פתח תקווה מאזנת את התוצאה באשדוד. הפריצה הפנטסטית הזו, שבני טבק חיכה לה, אומרת שבני טבק מוותר על הניסיונות שלו לעבור את הגנת עירוני אשדוד במהירות, שלא אותה מהירות שהייתה לו בעבר. הניסיון הזה שכאשר הוא חיכה לכדור הוא עמד מול חיון השוער של עירוני אשדוד, זו שהביאה לשוויון 1-1. וואז'ובל שולח את מאיר ניזהר, האיש שבישל את שער השוויון, חולף על פני אלקבץ, שוב בני טבק ממתין במרכז, והנה הכדור של ניזהר מגיע לטבק, קשה להסתובב, מוציא לבגלייפטר, עכשיו יכול לבעוט בגלייפטר, בעיטה טובה ועצירה נפלאה של חיון. התקפה טובה של מכבי פתח תקווה, ובגלייפטר בוחן את האינסטינקטים של חיון. ועירוני אשדוד יוצא קדימה. זהו ולב עם הכדור עכשיו. שולח טוב את נאור גלילי פנימה. נאור גלילי עכשיו עצב טוב, משאיר את דמתי, דמתי בועט, באשת! עירוני אשדוד 2, מכבי פתח תקווה 1. דקה 63. 2-1, לא כל כך בגלל יתרון במגרש, כמו יתרון ברור בכך שמכבי פתח תקווה לא מספיקה לחזור ולהגן על שערו של פביאן כאשר עירוני יוצאת למתפרצות. מחלוף.
אוהד בא אליו. הגבהה לתוך הרחבה, אסי בן שמעון ראשון, מוריד את הכדור, שוב יציאה טובה של לוי חיות, בגלייבטר בועט, ועדיפה מן הקו! ועוד ניסיון של רן בן שמעון וזה בחוץ! איזו הזדמנות למכבי פתח תקווה! הנה הנגיחה של אסי בן שמעון, הרחקה אחת, בעיטה של בגלייבטר, וחיים כהן, תחנה האחרונה, אין שער. סוויסה. איזו טעות של סוויסה, אסי בן שמעון מול לוי חיות, וזה כדורון של 11 מטרים. אין ספק, איזו טעות גסה. אסי בן שמעון עט על המציאה, ולוי חיות שולח אותו אל הדשא, והפסיקה של בני כהן מיד, כדורון שין 11 מטרים. הנה המסירה של סוויסה אל השוער שלו, בן שמעון, אל הכדור הזה. ולוי חיון יכול לעצור אותו, רק כך לשלוח אותו אל הדשא, ושריקה נכונה וצודקת של השופט בני כהן. והנה מביאים אלונקה כדי לפנות את השוער של עירוני אשדוד, לוי חיון. זו באמת יכולה להיות מכה כפולה לקבוצה הזו, גם כדור עונשין מ-11 מטרים, וגם פינויו של השוער הראשון לוי חיון מן המגרש. שער מיותם בשלב הזה של עירוני אשדוד, אבל הנה האיש שיבוא וימלא את החסר. משה קדר, איזו דרך להיכנס למגרש לשוער מחליף. אותו סוג של כניסה של גויקו איצ'אה, המפורסם מארגנטינה. נפצע פומפידו, הוא נכנס, עצר את הפנדלים המפורסמים, ומה נאחל לו? אנחנו בעניין הזה מהאום, אבי. קדר בין הקורות, אייל בגלייבטר, האיש שיקח את הבעיטה מ-11 מטרים למכבי פתח תקווה. בני כהן מטרה בשחקנים לא להיכנס לרחבה לפני ביצוע הבעיטה. הריצה של בגלייבטר, הבעיטה וקדר עודף! בגלייבטר פעם נוספת וזה בפנים! שוויון 2! כמעט, כמעט, האיש הזה קנה את עולמו, משה קדר.